Okay, also ich stelle das nicht sofort nach Facebook. Bueno, esta es la azot. No, סעיף א', כמה אפשרויות יש לפזר 9 כדורים אדומים ו-11 לבנים בשישה תאים? אז יש לנו 9 אדומים, 11 לבנים ושישה תאים. כן, אז 9 אדומים, 11 לבנים, לכל היותר, ויש לנו 6 תאים. אנחנו צריכים שבכל תא יהיו לכל היותר 2 כדורים אדומים ולכל הפחות כדור לבן אחד. אז עם הלבנים זה יותר פשוט, אז בואו נסגור קודם את זה. התאים שלי זה 1, 2, 3, 4, 5, 6. אני רוצה שבכל תא יהיה כדור לבן אחד לפחות, אז אני פשוט אשים כדור לבן אחד בכל תא. אני נפטרת מההגבלה על הלבנים ונשארתי עם 6 כדורים לבנים פחות. זאת אומרת, עכשיו אנחנו עם 9 אדומים, אמרנו 5 לבנים, אנחנו צריכים לחלק אותם לתאים. על הלבנים עכשיו אין הגבלה, ועל האדומים אנחנו צריכים הכי הרבה 2 בתא, זאת אומרת לא יותר מ3 אדומים בתא. אז צריך לסדר את הלבנים לחוד, את האדומים לחוד, ולכפול את האפשרויות. אז מספר אפשרויות לסדר 5 לבנים בשישה תאים זה 5 ועוד 6 מינוס 1 מעל 6 מינוס 1. זה עבור הלבנים. עבור ה9 האדומים יש את ההגבלה שלא יותר, לכל היותר 2 אדומים, אז יותר משני, 2 אדומים מותר, יותר משני אדומים אסור, אז זה לפי עיקרון שובך העליונים. אז 9 כדורים בשישה תאים זה 9 ועוד 6 מינוס 1 מעל 6 מינוס 1. ואני מחסירה עכשיו את מה שאני לא רוצה. אני לא רוצה למשל שבתא כלשהו יהיו 3 אדומים או יותר. אז אני אשים 3 אדומים באותו תא. היו לי 11, נכון? היו לי 11? היו לי 9. אז נשארתי עם 6 אדומים שאני יכולה לסדר ב6 תאים. אז זה 6 ועוד 6 מינוס 1. בסדר, אז יש לי 6 אפשרויות לבחור את התא שבו יהיו 3 אדומים או יותר. אני שמה בו 3 אדומים, נשארתי עם 6 כדורים לחלק ל6 תאים. עכשיו אני צריכה להוסיף את כל האפשרויות שהורדתי פעמיים, אז אני אפשרויות לבחור 2 תאים מתוך 6, שבהם יהיו 3 אדומים או יותר. אני שמה 3 אדומים בכל אחד מהם, סך הכל חילקתי 6 אדומים, נשארתי עם 3 אדומים לחלק ל6 תאים. והאפשרות האחרונה, זה האפשרויות שספרנו 3 פעמים, אנחנו מוסיפים אותן. שמים, כן, אז אני בוחרת 6 מעל 3 לבחור את 3 תאים שיש בהם 3 אדומים כל אחד. אני שמה 3 אדומים כל אחד, וזו אפשרות אחת, כי לא נשארים לי כדורים יותר. ואת הסיפור הזה, זה הסידורים של האדומים, ואת זה מכפילים באפשרויות הסידור של הלבנים. בסדר? אז זה כפול למעלה, כפול למטה. השאלה השנייה, הוכיחו ש-10 מעל k כפול k מעל j שווה לזה, אז זה פשוט לפתוח את זה, כן? לפי נוסחת ה-10 עצרת, פשוט לחלק ל-k עצרת 10 מינוס k, k עצרת לחלק ל-k עצרת k מינוס j, וה-k עצרת מצטמצם ונשאר עם זה. סעיף ב' רוצים לחשב את זה, אז הסיפור הזה פה למעלה, אולי אני אגביל את זה, אני לא יודעת אם רואים את זה בסרטון, אז הסיפור הזה, אני כבר יודעת שזה 10 מעל k, k מעל j, אז מה נשאר לי לחשב? סיגמה של סיגמה של 10 מעל k כפול k מעל j. אני אעשה פאוס לכתוב את זה, כי כרגע תכתב לו את זה. כן, אז זה מה שצריך לחשב, כמו שאמרנו קודם, ושימו לב ש... כן, זה בעצם שתי סיגמות. למשל, איך זה ייראה? עבור 10 מעל 0, יהיה לי פשוט, כש-k שווה 0, יהיה לי 0 מעל 0. זה 10 מעל 0 כפול 1. ועוד. עבור 10 מעל 1 יהיה לי, כש-k שווה 1, כפול 1 מעל 0 ועוד 1 מעל 1. עבור 10 מעל 2 יהיה לי 1 מעל 0 ועוד 1, 2 מעל 0 ועוד 2 מעל 1 ועוד 2 מעל 2, וככה עד 10 מעל 10, שיהיה לי את כל האפשרויות 10 מעל 0 עד 10 מעל 10. בסדר? אז
כן, הביטוי הזה שכל פעם נמצא בתוך הסוגריים, שימו לב שזה אוסף תתי הקבוצות, כן? זה אוסף תתי הקבוצות של קבוצה בת 0 איברים, זה הקבוצה בעצמה. זה אוסף תתי הקבוצות של קבוצה בת איבר 1, שזה 2 בחזקת 1. אוסף תתי הקבוצות של קבוצה בת 2 איברים, שזה 2 בשנייה. אוסף תתי הקבוצות של קבוצה בת 10 איברים, שזה 2 בעשירית. אז מה בעצם יש לנו? יש לנו, הביטוי שאנחנו בעצם צריכים לחשב, זה 10 מעל 0 ועוד 10 מעל 1 כפול 2 בחזקת 1 עד 10 מעל 10 כפול 2 בחזקת 10. אז מה זה הדבר הזה? זה סכום. K, זה כבר לא אותו K הזה, זאת אומרת, נקרא לו M או משהו, או I, סכום I מ-0 עד 10 של 10 מעל I כפול 2 בחזקת I. אז בואו נוסיף, כמו שעושים לפעמים, 1 בחזקת 10 מינוס I. ואז אנחנו מקבלים את הבינום, נכון? הדבר הזה זה בדיוק, זה 2 בחזקת i פה, זה 2 בחזקת i, אמרנו 1 בחזקת 10 מינוס i, שזה בדיוק 2 ועוד 1 בחזקת זה, 10, שזה 3 בעשירית. בסדר, אז הביטוי 3 בעשירית. בואו נראה אם יש לנו זמן לעוד שאלה. מה השאלה פה? אני לא מצליחה להיכנס לשאלה. למה שהארתי הפונקציה אם לא מוגדרת הפונקציה? טוב, אני אעשה אחר כך לבדוק את המבחן הזה, אולי יש לי אותו. בוא נראה משהו שאני יכולה לעזור עכשיו. אוקיי, הסבר. אוקיי, אז פה היה תרגיל, באולם אין מקומות ישיבה, לאירוע הגיעו אין מוזמנים, בעלי כרטיסים ובהם מספר הכיסא המוזמן. פתחו נוסחה המחשבת את מספר אפשרויות הישיבה, כך שאף מוזמן לא יישב במקומו. זה מספר הבלבולים של קבוצה בת אין איברים, כן, זה הכלה והדחה. ומה השאלה? למה הנוסחה של כדורים שונים? זה אוסף הסידורים, כן, בוא נסתכל רגע על ה... שאלה, האמת שאני פתרתי אותה כבר באיזה סרטון. בסדר? הניסוח פה, כדורים שונים בלי החזרה, הוא קצת לא מבלבל. זה מספר הסידורים, כן? אני חושבת זה יותר פשוט ממה שניסחתם את זה. יש לי אין מוזמנים, כרטיס וכיסא. אז בוא נחשוב על זה פשוט. יש לי אין אנשים. אין אנשים. ואין מקומות. אין כיסאות. ואין כרטיסים. כמה, מה מספר האפשרויות לחלק אין כרטיסים ואין אנשים? זה אין עצרת, זה כל הסידורים של הכרטיסים. אין עצרת. כן, אז אין. כן, אז אין כרטיסים לאין אנשים, זה אין עצרת, אין כיסאות לאין אנשים. מה מספר האפשרויות להושיב 5 אנשים ב5 מקומות? זה 5 עצרת, זה מספר הפרמוטציות, מספר הסידורים. אבל יש לי גם כרטיסים וגם כיסאות, אז זה מוכפל, אז זה אין עצרת בריבוע. היה פה פתרון, אז אני אמשיך ממנו. כן, אז זה היה הסרטון, אתם יכולים למצוא אותו. אתם עושים קונטרול F ומקישים את שם הסרטון. זה היה הפתרון. אני זוכרת שרצו, נדמה לי, שלא יהיה הביטויים האלה, אז אולי אני אמשיך את הפישוט שלו, כי זה לא עשיתי באותו סרטון. אז בסדר, אז רצו לפשט את זה ככה שלא יופיעו הביטויים האלה של המקדמים הבינומיים, אז אני אעשה רק את הפישוט עכשיו. אגב, אני רואה עכשיו שזה יותר פשוט, כן? זה רק אין מקומות ישיבה ואין כרטיסים עם מספר הכיסא. זה לא, אף מוזמן לא יישב, אז זה רק להושיב אין אנשים ואין כיסאות, כן? בגלל זה זה אין עצרת, זה לא אין עצרת בריבוע, זה אין עצרת, אז זאת הנוסחה. ואחרי פישוט, כן, מקבלים, אחרי שפותחים את ה-N מעל K ומצמצמים, מקבלים את הביטוי הזה. N עצרת חלקי K עצרת כפול מינוס 1 בחזקת K. בסדר? שזה, עוד טיפה אולי, K מ-0 עד N של N מינוס K ועוד 1 עצרת כפול מינוס 1 בחזקת K. בסדר, אז אני מקווה שזה עזר, אולי תנסו להסתכל גם בסרטון הקודם.